שלום לרב זמיר כהן. לאחרונה נפרצו הרבה גדרות בישראל. חוק המרכולים, גשר יהודית, תחבורה ציבורית בשבת. מצד שני אנחנו רואים שהמצב במדינה מאוד קשה ומבלבל. האם יש קשר בין הדברים? על פי התורה שלנו, כל צרה שיש לעם ישראל, יש לה סיבה. הבחירות הכפולות האלה מלמדות שאין ברכה בכסף של המדינה. הרי כל בחירות זה הפסד של מיליארדים לקופת המדינה. זה אומר שאין ברכה בכסף. ויש לנו כלל שברכה בכסף קשורה לשבת. כל הדוגמאות שהזכירו כאן זה עניין של שבת. מצד אחד, ברוך השם, רואים התעוררות גדולה של הרבה שחוזרים בתשובה, מתחילים לשמור שבת. שבת האחרונה היינו בסמינר של ערכים בכינר. והייתה שם מישהי שסיפרה, עלו זוג בסוף הסמינר לספר, המצב הכלכלי שלהם היה מאוד גרוע, והיו ממש מיואשים שכל החיים יצטרכו לגור בשכירות. היא אומרת שהם התחילו לשמור שבת, כמה שבועות אחר כך הם זכו במחיר למשתכן, בדירה, בחצי מהמחיר האמיתי שלה בשוק, כך שהם יכולים לקחת משכנתה בתוספת ההון העצמי, חצי מהמחיר בשוק, היא אומרת כפשוטו, 50% מהדירה ליד, במחיר למשתכן. והיא אומרת, איך אני יודעת שזה קשור לשבת? כי כמו שאתם יודעים, מי שזוכה במחיר למשתכן, יש כמה מאות שזוכים, אז מי שלמשל מספר 137, תמתין שכל אלה שלפניך יבחרו איזה דירות שהם רוצים, קומה שלישית, חמישית, מה שנשאר, עכשיו תחליט אתה מה אתה רוצה. היא אומרת שמתוך כמה מאות, הם היו הזוכים במספר 7. שבת, זה ברכה. ברכה בכסף, כמו כבר דיברנו פעם, מה זה ברכה? ברכה שורש ב' ר' כ', שזה כפילות. זאת אומרת שאתה עושה משהו ומרוויח כפול. זה ההגדרה של השבת. וכאן באמת אולי נקרא מהתנך, תראו שהמצב הזה שקורה היום, זה לא חדש, כבר היה לעולמים בספר נחמיה, פרק י' ג'. הוא אומר כך, בימים ההם, נחמיה מתי היה? כשעלו מהגלות של חורבן בית ראשון, היו 70 שנה בגלות, עלו, אז כמו שעכשיו עלו לארץ עם דעיכה רוחנית, עד שברוך השם עכשיו יש התעוררות גדולה של תשובה, גם אז אומר נחמיה כך, בימים ההמה ראיתי ביהודה דורכים גיטות בשבת ומביאים ערמות ועומסים על החמורים ואף יין ענבים ותענים וכל מסע ומביאים ירושלים ביום השבת והצורים ישבו בה, מביאים דג וכל מחר ומוכרים בשבת לבני יהודה בירושלים. תאר כשעלו ירושלים הייתה כמו יום חול באותו זמן. ועריבה את חורי יהודה, חורי יהודה זה ראשי העיר. הוא אומר, אני רבתי איתם. ואומרה להם, מה הדבר הרע הזה אשר אתם עושים ומחללים את יום השבת? הלוקו עשו אבותיכם, ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת ועל העיר הזאת. ואתם מוסיפים חרון על ישראל לחלל את השבת? אותם מילים שאמר נחמיה, צריך להגיד לראשי, הוא אמר לחורי יהודה, זה ראשי העיר. צריך להגיד לראשי הערים היום שהם לא מבינים את הפסוק הזה. הלוקו עשו אבותיכם, ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת ועל העיר הזאת, מה שיצאו לגלות והחורבן, ואתם מוסיפים חרון על ישראל לחלל את השבת. אז כשרואים בחירות, מיליארדים נופלים לפח, ועוד מיליארדים, והכל מבולבל, וגם במישור האישי, אדם רואה קשיי פרנסה, קודם כל שיבדוק מה קורה עם השבת, כי הברכה קשורה לעניין של השבת. אבל נסיים בדברי סנגוריה על עם ישראל, שרואים ברוך השם התעוררות גדולה, התחזקות גדולה, שהשם יעזור לכל הציבור שנמצא כאן, לכלל ישראל, שהשם ייתן לכולם שפע ברוחניות וגשמיות, אמן ואמן.